זונה, אנחנו מתחילים ללמוד היום נושא חדש, נושא שנקרא אקסטרס, והנושא הוא המשך ישיר של מה שלמדנו בשיעור הקודם, שהיו אינטנטים. בשביל זה יצרתי פרויקט חדש, קראתי לו אקסטרה, ואני רוצה להראות לכם איזושהי אפליקציה, אולי השתמשתם בה פעם, נקראת קונטקטים. שמעתם פעם? זה אפליקציה. אוקיי? בואו נוסיף קונטקט חדש. מי מתנדבת? מי מתנדבת? אנו. לא משנה. פון? לא. ועושים דן. אז יש לי עכשיו שני קונטקטים, בסדר? יש לי אנה והקונטקט הזה. מה אני הולך לעשות עכשיו? אני הולך עכשיו ללחוץ על אנה. בואו תסבירו לי מה יקרה. זה מבחינת משתמש, עכשיו מבחינת מתכנת אנדרואיד, מה קרה פה? אתה עליו חדש, נשלח עליו פרטים. נכון. איך אני יודע שנשלחו פרטים? נשלחו פרטים. אתם מסכימים שהחלון הזה והחלון הזה זה אותו חלון, אתם מסכימים? אתם מסכימים שזה לא שני חלונות שונים? זה חלון, זה אותו חלון שמציג פשוט נתונים שונים. איך הוא יודע איזה נתונים להציג? כי החלון הראשון, ברגע שהוא פותח אותו, שולח לו את השם של המשתמש, את השם של הקונטקט, בסדר? ואז ברגע שיש לו שם של הקונטקט, הוא יכול להציג את הפרטים שלו. אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, בסדר? שוב פעם, בנות, להתרכז. אנחנו למדנו לפתוח חלון, אנחנו נלמד עכשיו איך חלון אחד שולח נתונים לחלון אחר. בסדר? אז מה אנחנו נעשה בשביל זה? אנחנו מייצרים חלון חדש, אני מזכיר לכם. בואו ניצור חלון שני, נקרא לו, אני מזכיר לכם איך מייצרים חלון חדש, New Activity, Empty Activity, נקרא לו, איך נקרא לו? ככה נקרא לו. מה שעשינו בשיעור הקודם, עכשיו אני רוצה שחלון ראשון יפתח חלון שני וישלח לו נתונים. אז מה עשינו בשיעור הקודם? בשיעור הקודם עשינו משהו פשוט. הגדרנו פה בטון, כפתור, ובלחיצה על הכפתור פתחנו חלון שני בעזרת משהו שקראנו לו intent. בסדר? עד שזה עולה, אני רוצה יצר לכם משהו יפה. יכול להיות שציור שלי לא משהו, אבל בשביל זה יש פאורפוינט. יש פה איש? לא, אין פה איש. אבל יש פה סמייל. תחשבו שיש לנו סמיילי שקוראים לו, איך קוראים לו? אליס. ויש פה סמיילי שקוראים לו בוב. מאיפה השמות? עכשיו, תחשבו שזה כמו שני חלונות. אליס, איך היא פותחת את החלון השני? היא שולחת לו הודעה, שנקראת intent. שולחת לו מין חבילה כזאת, תחשבו שזה חבילה. בסדר? קוראים לה intent. והחבילה הזאת נשלחת לבוב. וברגע שהחבילה הזאת נשלחת לבוב, בואו נצבע את זה יפה, מה קורה? בוב, מה הצבע של בנות? זה בסדר, לא? זה? וצבע של בנים? טוב, בואו נעשה שוויון, בסדר? אני הבנתי אתכם, בסדר, בסדר. הבנתי. לא, עשיתי אבל לא נכון. לא הולך לי עם בנים. אמרתם עצמה נשית וזה.
אז זה מה שעשינו בשיעור הקודם. בסדר? רנדר פרובלם. מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו? איך עשינו את זה בשיעור הקודם? הגדרנו פה בטון, בחלון הראשון הגדרנו בטון. אנחנו נעשה את זה גם עכשיו. בואו נגדיר בטון. נלך ל-XML שלו, נעשה width-match-parent. ו-on-click, כמו שעשיתם עכשיו שלוש פעמים, אפילו יותר, שש פעמים, נקרא לו next. אני חוזר על מה שעשינו בשיעור הקודם, על מה שעשיתם בתרגיל, וב-next אנחנו מגדירים intent חדש, עושים intent intent שווה ל-new intent, ונעביר לו שני פרמטרים, get application context והשם של החלון השני, נקודה class. מה שעשינו בשיעור הקודם, עשינו את זה, עשינו אחרי זה start activity, עשינו start activity ושלחנו intent. בסדר? זה הציור. תחשבו שהחלון הראשון זה אליס, החלון השני זה בוב, וזה בגדול מה שעשיתי. אליס זה המיין אקטיביטי, הוא מייצר את החבילה הזאת, זאת החבילה, אינטנט, ושולחת אותה לבוב. בסדר? שאלות עד כאן. יש אין בערך? לא. טוב, אני רוצה לשדרג את זה. ופה אני צריך את עזרתכם. אני רוצה שאליס לא רק תשלח לבוב את האינטנט, אלא תשלח גם מידע כלשהו. למשל, כמו שעשינו עכשיו, קונטקטים. מה מכיל קונטקט? אוקיי? בואו, כן. מה מכיל קונטקט? כמו באפליקציה קונטקט, קונטקט, מה הוא מכיל? ניים, phone number, מה עוד? אדרס, בואו ניקח גם מספר, אני רוצה גם מספר, מה? גיל, age, אוקיי? תכף תבינו למה אני עושה את זה. אז אני רוצה שהוא ישלח את זה. בואו תהיו איתי ביחד ותחשבו איך הייתם עושים את זה עכשיו. תחשבו שיש לנו שני אנשים, אליס ובוב. אליס עכשיו צריכה להעביר שלושה פרטים לבוב, והוא צריך לקחת את זה ולהבין מה הם מעבירה לו. איך לדעתכם אפשר לעשות את זה? נגיד יש דף, נגיד חבילה זה דף. כן, זה פרטים. נגיד היא רוצה להעביר, בוא, מי מתנדבת? עשינו כבר את התרגיל הזה, מי מתנדבת? אנא, בואי. צריך לקום, כן. לעשות לי קפה. בסדר? תראי, אני רוצה שאת תשלחי את פרטי איש קשר כלשהו לדולב. בסדר? כן, מי מתנדבת? נגיד, את מי אנחנו מעבירים? מי מתנדבת שלישית? גלית. לא, גלית לא נראה לי שהיא רוצה להיות מתנדבת. אוקיי, מה? דולב, מה השם? לא, דולב היא כתובת. את רוצה להעביר לה, נגיד אביטל, כן? נגיד, את רוצה לשלוח לה פרטים של אביטל, כן? גיל? לא שואלים שאלה כזאת, כן? כמה? 15. מה עוד היה צריך? טלפון. טלפון? כן.
סטארט אקטיביטי. הבנת? מה הבנת? אבל הבנת מה רצתה לך להגיד לה? איך? לפי מה הבנת? כי עשתה את זה נכון. כשעשיתי עם החרדים את הדוגמה הזאת, הם לא עשו את זה נכון. מה היא עשתה? יכולה להגיד לכולם? להראות לכולם? שבי. תודה רבה. חיות כפיים לאנה, כן. כן. לא, אבל הבנת את הכל? זאת אומרת, הבנת? את יכולה עכשיו להתקשר לאביטל מהדף הזה ולדעת מה הכתובת שלה? כן. איך? היא כתבה את זה בכתב שאני יכולה להבין? נכון, אבל מה היא כתבה? היא כתבה לי... מה זאת אומרת? היא כתבה לי שגיל, מה היא כתבה גיל? היא כתבה מילה גיל, נכון? כן. אם לא הייתה כותבת מילה גיל, היית מבינה מה זה? כן, אבל זה בגלל שיש לי, כן, לא, אבל בוא נגיד שאין, כן. אז מה אנה בעצם עשתה? עכשיו, תדף. אנה עשתה דבר נכון, מבלי ש... אגב, מבלי שביקשתי ממנה, עשתה את זה ממש נכון. היא כתבה שלושה זוגות, בסדר? טוב, היא לא כתבת פה שם משפחה, לא משנה. כמעט, היא עשתה 99%. היא רצתה לכתוב פה שם משפחה, כן? טרחמן, גיל, חמש, חשבתי 14, כן. סליחה. וטלפון. היא שלחה פה שלושה זוגות. בסדר? שוב פעם, בלי שקבענו איתם מראש. ככה זה עובד. אם היא רוצה, אם היא לא הייתה, אם הייתה שולחת רק כזה דבר, זאת הכוונה. היית מבינה מה... חוץ מין? כן, לא. לא. כן או לא? לא. לא. כי 15 לא בטוח שזה גיל שלה. יכול להיות 15 זה... מה? מספר בניין. כן. אבל היא כתבה פה גיל, אז הבנת. אז ככה, השיטה הזאת היא מאוד נפוצה במחשבים. קוראים לשיטה הזאת key value. אוקיי? בבקשה. הבנתם את הנושא? סליחה, אני גם מקליט, כן? שכחתי. זה הקלטה על גבי הקלטה. השיטה הזאת נקראת... השיטה הזאת נקראת... שיטה של קי ו... מה? אנה! חבל שלא צילמו אותך שם. טוב, בנות, אז! זה נורא חשוב. מה? לא. לא קשור. זו שיטה שקוראים לה קי ואליו. יש לה כל מיני שמות, לפעמים קוראים לה דיקשנרי. סוג של מילו. בג'אבה אבל לא קוראים לזה לדיקשנרי, קוראים לזה מיפוי, מה? אוקיי? אנחנו נשתמש בשיטה הזאת מלא פעמים. מלא פעמים. היום בפעם ראשונה. אז אם חלון אחד רוצה להעביר לחלון שני נתונים, נגיד X נתונים, מה הוא שולח? הוא שולח X זוגות. השדה הראשון זה קי, זה המפתח, כאילו, שהערך שלו צריך להיות ברור, name, כן? שהצד השני יבין מה רוצים בכלל ממנו. והחלק השני זה הערך. בואו נעשה את זה. יפה, אנה, זה מוצלח, לא, כי... בדיוק כמו שעשיתי את זה, זה מה שעושים. אז אני שולח אינטנט, ובתוך אינטנט, אני אעשה את זה בגדול, בתוך אינטנט אני שולח שלושה זוגות. אני לא אפרסם פה את הטלפון שלך, אל תדאגי. אינטנט, אני שולח שלושה זוגות. זוג ראשון, טוב, אז מעריצים מחול יתקשרו אלייך, בסדר? נאם? נגיד, אביטל? אייג'
14, 15, ופון, אוקיי? בתוך אינטנט אני שולח שלושה זוגות. שלושה זוגות, בסדר? שוב פעם, למה זוגות? כי אם אני לא אשלח את זה כזוג, הצד השני לא יבין מה רוצים ממנו, אתם מבינים? הצד השני צריך להבין מה רוצים ממנו. כל זוג כזה נקרא באנדרואיד פה אקסטרה, תוספת. בסדר? כן. פה, במקרה הספציפי הזה, הוא נקרא תוספת. בג'אווה קוראים לזה מאפ. זוג? זה זוג, כן? זה זוג. שם? שם וערך. זה לא שם, זה קי, קוראים לזה מפתח וערך, כן? או שם וערך, בסדר? זוג. כל זוג זה אקסטרה, בסדר? קי וווליו. קי וווליו. עוד פעם, בנות, זה קי, זה ווליו, בסדר? נושא שהוא לא פשוט. אז בואו נתרכז. אנחנו נשלח את זה, ואז אני אעצור הקלטה, אנחנו נעשה הפסקה, ונעשה את הקבלה אחרי ההפסקה, כשנראה לי שעדיף. אז שוב פעם, בנות, במקרה הספציפי הזה נשלחים שלושה זוגות. בסדר? כל זוג מכיל שני דברים. כי, השם של כי הוא קבוע. value יכול להשתנות. למה שולחים כי? בשביל שהצד השני ידע מה רוצים ממנו. בסדר? אז אנחנו נעשה את זה. אנחנו נלך לקוד, ובין, אני הגדרתי פה intent, בסדר? בין הגדרה של ה-intent ושליחה שלו, אני מוסיף לו את הזוגות האלה. איך אני עושה את זה? נורא פשוט. אני עושה intent, ואני קורא לפונקציה שנקראת put extra. לא משנה מה אתם בוחרים. בסדר? אקסטרה זה זוג. אז מה אנחנו רוצים לשלוח? נגיד, אני רוצה לשלוח שם אביטל. זהו, הוספתי תוספת אחד. מה אני רוצה עוד לשלוח? age put extra age 15 ו-intent put extra פון, נעשה את זה כמחרוזת, כי פון זה מחרוזת, בסדר? זהו, זה השלושת הזוגות האלה שציירתי אותם פה, והם יושבים בתוך intent, בסדר? זאת השיטה. אז אני חוזר. החלון הראשון, main activity, רוצה לפתוח חלון שני. הוא מייצר אובייקט שנקרא intent, שאנחנו כבר יודעים שבעזרתו פותחים חלון שני, הוא שולח אותו, אבל בין לבין הוא מוסיף לתוכו שלושה זוגות. אוקיי? זה השליחה. לא, בשביל מה לשלוח רק כי? לא. את רוצה לשלוח לו נתונים. את רוצה... מי ימלא? נכון, כן, נכון. למה אם הסוגריים אתה פון זה לא אינט. פון זה אף פעם לא אינט, תזכרי. פון זה תמיד טקסט, כי זה גם עם חיצים לפעמים, וזה מתחיל באפס, ומספר לא יכול להתחיל באפס, כן? אף פעם, אל תשתמשו. פה. הוא יודע לבד לזהות אוטומטית. לפי מה שכתבת פה, שאלה מצוינת דרך אגב, אבל הוא יודע לבד לזהות את זה. הוא רואה שכתבת פה 15, הוא מבין שזה אינטג'ר, בסדר? אז הוא יבין שזה דאבל. הוא חכם.
בסדר. מה? לא, הג'אווה חכמה, הסטודיו לא חכם, זה כן. בסדר? כן. אנחנו עוד לא הגענו לחלון הבא, בסדר? אנחנו תכף נגיע, או שאחרי הפסקה, מתי שתגידו, נגיע לחלון הבא. זה קצת ארוך חלון הבא, לכן אני מציע שתחליטו אם אתם רוצים לעשות את זה עכשיו או אחרי הפסקה. כרגע אנחנו עושים צעד אחד, כרגע עשיתי צעד של השליחה, בסדר? מה שנשאר לי, שהחלון השני ייקח את זה, ואיכשהו יציג את זה, לא משנה איך, אנחנו נציג את זה בטוסט אפילו, אבל את הצד הזה עלינו לעשות, בסדר? טוב, תעתיקו. בסדר? אז זה הצד השולח. בוודאי. אנחנו סתם שלחנו עכשיו ערכים. מה קורה פה באפליקציה של קונטקטים? אני נגיד ממלא, ואז הוא, כן, ואז הוא יודע. כרגע סתם שלחתי משהו קבוע. כן. אז בעצם מה שקורה, נגיד, באפליקציה של הקשר שלנו, קודם כל אנחנו לוחצים על שם של מישהו, בקוד עצמו, כתוב כל הפרטים שלו, והכאילו, הסטארט-אפ הזה? בערך, כן. כן. זה טיפה שונה. אבל הרעיון הוא בדיוק אותו רעיון, זה טיפ-טיפה משתנה, בטח שולחים, אני מנחש ששולחים ID, המספר זהות של הלקוח, אבל כן, אנחנו נעשה מלא דברים כאלה, אנחנו כבר בשלב די, תוך פחות מחודש נגיע לאפליקציה שיש שם תמונות, אתם לוחצים, הוא פותח את התמונה הגדולה, דברים כאלה אנחנו נעשה, כן? בסדר? יש לנו עוד כמה נושאי ג'אווה ללמוד עד אז, כי אנחנו קצת דילגנו פה, כמו ששמתם לב על ג'אווה, ובינתיים זה די בהצלחה, נראה לי שאתם מבינים מה אנחנו עושים. אנחנו נחזור אבל אחרי הנושא הזה לג'אווה, כי עוד לא סיימנו אותו. בסדר? הכל. מה שאת רוצה. טוב, אז. אז בואו נלך לצד השני. בסדר? מי זה הצד השני? זה החלון הזה. בסדר? ופה אנחנו מגיעים למשהו נורא חשוב. הוא צריך לקבל את זה. מתי הוא צריך לקבל את זה? כשהוא נפתח, נכון? בנות, אתם איתי? החלון הראשון, מתי הוא שולח את הנתונים? כשלוחצים על הבטון, מסכימות? החלון השני, לא בלחיצה על בטון, על ההתחלה הוא רוצה לקבל את זה, בסדר? ממש, על ההתחלה. איפה ההתחלה של החלון השני, וזה עוד לא למדנו, ההתחלה לא של החלון השני, איפה ההתחלה של כל חלון? ההתחלה של כל חלון זה הפעולה הזאת שנקראת onCreate, כמו שהיא נשמעת. onCreate, אם נתרגם את זה לעברית, אז כאילו בעת יצירה או בזמן יצירה, כאילו, זה הפירוש של המילה. וזו פעולה שמתרחשת בצורה אוטומטית כשהחלון נוצר. תזכרו, זה נורא חשוב, זה נושא שהוא חשוב בפני עצמו. onCreate זה פעולה של חלון שנקראת אוטומטית כשחלון נוצר. בסדר? מה הפעולה הזאת עושה? בין השאר היא מציירת את החלון. מי מצייר את החלון? זה הפעולה הקטנה, המסכנה הזאת. זה התפקידה. בסדר? לכל חלון. כן. פעולה נורא חשובה. תזכרו, אנחנו נשתמש בה מלא, אנחנו עדיין לא השתמשנו בה, וזה הפעם הראשונה שאנחנו משתמשים בה. פעולת onCreate של חלון נקראת אוטומטית, מופעלת, אוטומטית בעת יצירה של החלון. בסדר? ובדיוק בנקודה הספציפית הזאת בזמן, אני רוצה לקחת את החבילה, בסדר? שנשלחה אליי, ולשלוף משם נתונים, בסדר? עוד פעם? אני אומר לכם בציור, החלון הראשון
שולח חבילה לחלון השני, החלון השני בתוך פעולה on create, in on create, gets the extras, אוקיי? בסדר? אנחנו בשלב הזה ניקח את זה ונציג בטוסט. אני אראה לכם איך עושים את זה. אני הולך לחלון השני, לאונקרייט שלו, בתוך אונקרייט, פה בסוף. אני גם מייצר אובייקט מסוג intent, intent, בסדר? רק שהפעם אני לא עושה new intent. למה אני לא עושה new intent? כי זה לא חדש, נכון? זה משהו שנשלח אליי. נגיד פה, האינטנט הזה, מי שיצר אותו זה אליס. אז הוא היה צריך לעשות, היא הייתה צריכה לעשות new, אבל בצד השני זה אותה חבילה, לא צריך לייצר אותה. אז איך ניגשים אליה? משתמשים בפעולה שנקראת get intent. תשלימו, הוא יודעת להשלים. זאת אומרת, הפעולה הזאת בחלון השני לוקחת את החבילה ושומרת אותה בצד בתוך משתנה שקראנו לה intent. בסדר? מה אני הולך לעשות עכשיו? אני הולך לשלוף ממנה, אני הולך לשלוף ממנה את הערכים האלה. מה שמעניין אותי זה אביטל, גיל שלה ומספר טלפון. מסכימים? איך אני עושה את זה? הפעם ג'אבה כבר לא כל כך חכמה, היא מסתבכת. אז מה אני רוצה? אני רוצה לשלוף שם. שם הוא מסוג סטרינג, נכון? סטרינג, מחרוזת. במרכאות זה אומר מחרוזת. אז מה אני עושה? אני עושה string name שווה ל-intent, ואני קורא לפונקציה שנקראת, שם עשיתי put extra פה, אבל אני עושה get string extra. כי זה string. ובסוגריים אני נותן מפתח, את ה-key, name, בסדר? בשביל זה צריך מפתח. ככה אני שולף שם של אביטל. אם זאת לא תהיה אביטל, זה עדיין יהיה שם שלה, כי המפתח לא אמור להשתנות, ה-key. ואז אני רוצה לשלוף גיל, אני עושה int age שווה ל-intent, int. הפעם אני קורא לפעולה get int extra, כי זה integer. קראנו לזה age. בנות, אין קשר בין name הזה לname הזה. אין קשר. הname הזה זה שם של המפתח. בסדר? הנאם בתוך מרכאות. זה. הנאם הזה זה שם של המשתנה. אנחנו יכולים לקרוא לו איך שאנחנו רוצים. אז בואו אתם יודעים מה? שלא תתבלבלו, בואו נקרא לו name var. Variable. בסדר? ופה נקרא לזה age variable. עכשיו יש פה הודעת שגיאה. אני לא רוצה כרגע להתחיל להסביר לכם למה היא. על מנת לפתור אותה. פשוט תכתבו פה פסיק ואפס. זה ערך מה שנקרא ברירת מחדל, זה גם אחד מהדברים המוזרים שיש ב... רק באינט? רק באינט, זה בדיוק העניין. בסטרינגים משום מה אין, באינט כן. זה רק באנדרואיד יש את השטויות האלה. טוב, לא רק באנדרואיד, אבל יש באנדרואיד הרבה שטויות כאלה. כרגע תתעלמו פשוט, תכתבו פסיק 0. וכל מה שנשאר לי לעשות, זה לשלוף את מספר הטלפון, בסדר? ואני חוזר ועושה את זה בדרך דומה לשורה הראשונה, string, הפעם נקרא לזה phone var, שווה ל-intent, get string extra, כי מספר טלפון זה string, וזה המפתח, phone, בסדר? שוב פעם, זה וזה חייבים להיות אותו דבר, אם זה לא אותו דבר, זה לא יעבוד. זה בדיוק מה שאנה עשתה בדף. זהו.
המידע הוא עבר בהצלחה, אני רק רוצה להציג אותו. בסדר? ובזה נסיים. איך עושים את זה? בואו נעשה את זה בצורה הכי פשוטה. טוסט. קונטרול רווח. אני מזכיר לכם. טוסט. זה אמצעי פלט. טוב, זה לא עובד. הכי פשוט. Get application context. ואז אני אציג את שלושת הדברים האלה. אני ארשום name var. אני אוסיף רווח, שלא יהיה בלגן. זה הוספה של רווח, כן? אני אוסיף גיל, age var. אני אוסיף עוד רווח. ואני אוסיף phone var. הפרמטר השלישי, אני מזכיר לכם בטוסט, זה long או short, שזה 2 שניות או 5 שניות. ובסופו של דבר לא לשכוח לעשות פעולה שנקראת שוב. אצלכם אם תעשו קונטרול רווח הוא יעשה הכל אוטומטי. בזמן שאתם מעתיקות אני מפעיל את זה ואני רק רוצה להראות לכם מה עשינו. בסדר? זה עולה בינתיים. אז זה הצד המקבל. בדרך כלל זה תמיד פוט, זה הצד השולח, והגט זה הצד המקבל. עכשיו אני רק מזכיר לכם, שליחה מתבצעת בלחיצה על בטון, וקבלה מתבצעת ב-on create, בתוך on create. טוב, אז נחזור אחרי שההקלטה נתקע. אתם רואים, לא רק באנדרואיד יש באגים, יש גם בווינדוס באגים. וכמו שאומרים, ווינדוס זה באג הכי גדול, אחד גדול. באייפון זה לא היה קורה. פרסומת סמויה לאייפון. לא, אייפון לא טוב. אז אני מעלה עכשיו את האפליקציה ותראו מה קורה. יש לי כפתור, בלחיצה על כפתור, אני שולח 3 אקסטרות לחלון השני, זה שם אביטל, אני אחזור את זה שוב פעם, השם הוא אביטל, הגיל זה 15 וזה מספר טלפון, וזהו בעצם. עכשיו מה אני רוצה לעשות? אני יכול כמובן לשנות מספר טלפון למשהו אחר וזה יעבוד, כן? אבל בשום פנים אל תשנו כי, כי אם אני אשנה כי, השני, הצד השני לא יבין. אם אתם משנים כי, תשנו גם בצד השני. כי איך הצד השני ידע מה הוא קיבל? לפי כי, לפי המפתח. בסדר? אם שיניתם בצד השולח מפתח, תשנו גם בצד השני, אבל ערך הוא משהו שכן עשוי להשתנות כל הזמן. זאת הכוונה. אז בואו תראו עכשיו, אני אשנה עכשיו, שיניתי טלפון של אביטל, והנה הוא מציג עכשיו טלפון אחר, בסדר? זהו בגדול, זה הנושא של האקסטרס. בשליחה מהחלון הראשון לחלון השני, וזה נושא נורא חשוב, סופר חשוב באנדרואיד, ולאחר ההפסקה אנחנו נעשה תרגיל ובינתיים אני עוצר את ההקלטה.